אחד הדברים שבני האדם מחפשים כל החיים שלהם זה ברכה. מי לא רוצה להתברך? מי לא רוצה חיים טובים, חיים של שלום, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של פרנסה טובה, חיים של חילוט עצמות, חיים, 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 חיים. מי לא רוצה? תגידו לי אתם. מי לא רוצה? כולם רוצים. ולהפך, כללה, חס ושלום, מי רוצה? אף אחד לא רוצה כללה בר מינן. כללות, אינשאללה, שכל הכללות שכתובים פרשת שבוע הזאת, צדיק חטא כללות, 98, חץ, צדיק חטא, חץ, חץ. אני אומר, לא חבל על כל הכללות האלה, חבל, זה אסור שיהיה כללה, כמו שאסור ברכה לבטלה, גם כללה לבטלה לא צריך. אנחנו ישים אותם על ראש אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. צריך להשתמש בהם, לא? דלקת, חרחור, קדחת, לא חרם. צריך לשים את זה על הראש שלהם קצת, כל הרשעים האלה. אז להשתמש בהם. כולנו רוצים לברוח מהכללה, וכולנו רוצים להתחבר לברכה. להתחבר לברכה ולהתרחק מהכללה. וזה, רבותיי, אתם יודעים, אתמול בלילה, בורא עולם זיכה אותי, להיות בקבר רחל. אתם יודעים, להיות במקום הזה, זה התרגשות, אין דברים כאלה. ואתה עומד ואומר, אמא רחל, אותה אחת שעליה אני אמר, קול ברמה נשמע. קול ברמה נשמע, יעני קול חזק, ברמה. נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. מענה על בניה, מענה להינחם. היא עומדת ומתפללת. לא סתם קבר אותה יעקב אבינו על אם הדרך. איך הוא אומר ליוסף? אומר ליוסף, ואני יודע שיש בלבך עליי. למה אני השארתי את אמא שלך באמצע הדרך? למה לא קברתי אותה במקום ראוי וחשוב? אמר לו, דע לך, בכוונה שמתי אותה שם, שכשעם ישראל יעברו בגלות, היא תראה אותם, היא תתפלל עליהם, יוכלו לבכות בקבר שלה. רבותי, יש לנו מתנה, תפילה. תפילה מביאה ברכה. אתה יודע, אתה נמצא במקום כזה, מה אתה עושה שם? אתה יושב וקורא תהילים, ואתה מתחבר למקור הברכה. אתה יושב והלב שלך נשפח, שפחי כמים ליבך, הלב שלך נשפח כמו מים, ואתה מרגיש, וואו, איזה זכות יש לי לעמוד במקום כזה. מי אני ומה אני ספון לעמוד במקום כזה של אחת האימהות? רבותיי, זה משהו שהוא לא מה בכך, לעמוד במקום כזה. איך נעלה למקום אש לעבד של עבד? אתה זוכב להגיע לשם ולהתפלל, והיה לנו ניסים, ניסים, להיכנס לשם. אתם יודעים, הגענו, אז זה בדיוק סגרו שם את המקום חצי שעה לפני. עומד שם האחד, אומר, חבר'ה, סגור, מ-10:30 עד 12:30. היה 11. לא, לא היה חביבי. אז היו שם כמה מכוניות, אז הוא אומר לו, שמע, זה הרב זר, תן לו להיכנס. אז תראו מה זה פלא. בדיוק באותו רגע המפקד של המקום יוצא, הוא יצא. עוד שנייה, אם היינו מגיעים, הוא איננו. אבל הקדוש ברוך הוא השאיר אותו שם בשבילנו. אה, זה הרב זר, טוב. טוב, כל המכוניות לא נכנסים. הרב, תיכנס, תיכנסו אתם. נכנסו לציון פרטי. אתה כמעט לבד, יושב ומתפלל. פילי פלאות. ממש, אתה רואה איך הקדוש ברוך הוא יאיר השם פניו איתנו. אני אומר, מאיפה באות כל הברכות? מאיפה באה הברכה? וחלילה מניין באה הקללה? היית ברכה אשר תשמעו, והקללה אם לא תשמעו. בפרשת שבוע הזאת, רבותיי, 98 קללות מפחידות, מזעזעות, שרק מראות לך, חס ושלום, איזה דברים נוראים יש בעולם. איזה דברים יכולים חלילה לקרות. אם אתה מסתכל היום מה קורה בעולם, אתה מבין, בספרד סופות חול, ירחם השם. ממש כמו התזת חול. פחד אימים. ובמקום השני נופלים להם בלוקים מהשמיים של קרח. ובמקום השלישי התפרצויות של הרי געש. במקום הרביעי יש לך שם מפולות בוץ. וכאן בארצנו הקטנה שריפה נוראה שמחלה כל חלקה טובה. ואתה שומע דברים נוראים שחייל נורא בראשו יבח שמם של שונאי ישראל. אתה משתגע.
הלו, יש אישור לראות? זה צבא? אנחנו נמצאים, רבותיי, במצב קטסטרופלי, אנשים לא מבינים. זה הצבא הכי עלוב בעולם, תדעו לכם. אין בעולם מקום כזה. אין. ארצות הברית, הידיים שלך על ההגה. השוטר אומר, פתח את החלון. אם פתחת את החלון, הורדת את היד מההגה, יש לו רשות לירות בך. כי הוא מאוים. פה מחבל יורה, הלו, אפשר לירות בו? אסור. שמע, למה? כתוב בפסוק, אל תירא ישראל, אל תירא. זה לא בית משוגעים, אז תגידו לי מה זה פה. תגידו לי אתם מה זה פה. אם היום נתנאל מספר לי שסגן, מה, של איזה שר? סגן שר הביטחון הולך לבקר משפחה של אבלים תומכי טרור. מה אתם מצפים? הוא מנחם אותו. מה אתם מנחם אותו? תגיד לו, אינשאללה תמות. זה הנחמה שלי. אתם מבינים באיזה עולם אנחנו מונחים? מה זה? כל זה, רבותיי, לצערנו ממש לא ברכה. למה? תוצאה של המעשים שלנו המקולקלים. הקורונה חזרה אלינו ובגדול, בגדול יותר מהפעמים הקודמות כבר, הקפאה, ואנשים נדבקים על ימין ועל שמאל. וכבר אנחנו לא יודעים את נפשם, כבר זה כבר די, די, זה פסה, כבר כאילו אנשים, די, עוד פעם, קורונה, די, די, די. אבל זה לא די, לצערנו. כמה אנחנו צריכים, רבותיי, לייחל לשנה טובה? זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים למענך אלוהים חיים. מה אני מבקש? מה אני רוצה? חיים. מעריכים חיים? למה צריך חיים? בואו ונשאל. למה צריך חיים? בואו נשאל באמת, למה צריך חיים? שמה? בלגן, צרות, משכנתה, חובות, נושים, קורונה, מורונה, תעבור את הכביש, יבוא אוטו, יבוא משאית, ואלה, מה זה בלגן? למה צריך חיים? תגידו לי אתם. בשביל לאכול? ארוחות צדיקים כותב שיש כאלה שחיים בשביל לאכול, ויש כאלה שאוכלים בשביל לחיות. אתם הבנתם את ההבדל? יחי ההבדל הקטן. הוא חי בשביל לאכול. זה החיים, פולחן של האוכל. אמרתי לכם פעם, הנוצה הרומית, שמעתם עליה. אצל הרומיים היה אצלם פולחן שקוראים לו אכילה. הם היו אוכלים בשביל לאכול. אז הם יושבים, עושים סטייקים, עושים קבב, עושים זה. אבל מה לעשות שהקיבה יש לה מכסה? וואלה, אני רוצה עוד, אבל אין לי מקום. אז מה עושים? אמרתי לכם, פעם היה איזה בלען אחד, אוכל, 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 הוא רואה בעיניים. הוא מתחיל לאכול, הוא מבלע עד שיוצא לו מהאף. אוכל! אז פעם הוא היה באיזה מקום, בלע, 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 לא ישיב ידו מבלע, רק אוכל. פתאום, הוא היה בטוח שבזה נגמר האוכל. הביאו שם בהתחלה, אתם יודעים, דברים פשוטים. פתאום הביאו סטייקים, סטייק מיניונים, אני יודע איזה שמות אנשים ממציאים היום. סטייק טלה, סטייק זה. הוא אומר, וואלה, לא ידעתי שיש עוד אוכל, אין לי מקום. אז מישהו אומר לו, אח שלי, מה העניינים איתך? אז אין לך מקום, אין לך מקום. שים אצבע. אומר לו, אבא, אם היה לי מקום לאצבע, הייתי דוחף עוד איזה נקניקייה. אפילו מקום לאצבע אין לו למזרוב הזה. רבותיי, תדעו לכם, אצל הרומים היה קטע של לשבת לאכול מהבוקר עד הלילה. זה בשר ובשר ובשר ובשר, ודגים ובשר ובשר, ומאכלים מפה עד אחר כך. אבל הקיבה יש לה מכסה. חוץ מכבודכם, מכבוד המקום, מכבודכם, הייתה את הנוצה הרומית. כל אחד יש לו בכיס, כמו שיש לך עט, והוא יש לו טישו, זה יש לו נוצה. גמר לאכול, הוא הגיע לו עד פה, הוא רוצה להמשיך לאכול, הולך לפינה, מכניס את הנוצה, מוציא הכל, מתחיל את הסעודה מההתחלה. עוד פעם, מתמלא עד פה, הולך החצידה, מתחיל מההתחלה. זה בת יענה, זה איגואנה, מה זה הדבר הזה? מה זה היצור הזה? ספרו לי אתם. דרך אגב, בהלכה, שולחן ערוך מופיע, שאסור לעשות דבר כזה, זה נקרא בל תשחית. אכלת ואתה גורם לעצמך להקיז, זה נקרא בל תשחית. לא מדבר עכשיו בצד רפואה. אדם חולה בר מינן, מרגיש, בסדר, אבל בשביל לאכול, תודה רבה, בשביל לאכול, זה המטרה. אתה עושה בל תשחית, מה שאכלת, למה הוצאת? אם הוצאת, למה אתה אוכל? אם אתה אוכל, למה אתה מוציא? משוגע. מטרת החיים היא לא לאכול. בוודאי גם לא לשתות. מה כן? לטייל? בוודאי שגם.
זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים. אנחנו מתחננים על חיים. כותבנו בספר חיים, למה? למענך אלוהים חיים. פה זה כבר קיבל משמעות. אתה יודע למה אני רוצה שתזכור אותי לחיים, ריבונו של עולם? למענך. בשביל שאני אחיה חיים, שאני יעשה דברים למענך. אני אאדיר את שמך בעולם. אני אקדש את שמך בעולם. כולם יראו מי זה בן של מלך. יסתכלו עליי ויגידו, וואו, תראה מה זה. תראה מה זה בן תורה. תראה מה זה עבד השם. תראה מה זה אדם ירא שמיים. תראה מה זה חסדים. תראה מה זה טוב לב. זה מקדש שמו של הבורא יתברך בעולם. אני חי, ובעצם החיים שלי, אני מפרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא. אם לא, רבותיי, אני אומר לכם עוד פעם, בפעם מי יודע כמה בעלי חיים עושים את זה פי מיליון יותר טוב מאיתנו. הרבה יותר טוב. אמרתי לכם מה כותב רבנו בחיי בספרו חובות הלבבות. הוא אומר, תראה את האדם כמה יצור, כמה האדם זה יצור מוזר. פיל רוצה לאכול, באותו שנייה שהוא מוריד את האף שלו למטה, הוא לוקח, באותו שנייה הוא נהנה. סוס מוריד את הראש לתוך העשב, לתוך הטבן, אותו שנייה הוא נהנה. ודרך אגב הם הרבה יותר כפלה מאיתנו. לא ראיתי פיל מגיע לפרוק. יש משהו? איזה לפה? פיל לא אוכל לפה. תביא לו לפה, הוא יעשה... איך הביתה? אולי פיצה? לא? מה להביא? גם לא. ראיתם פיל תופס בקבוק ערק? פשטול? גם לא. מה הוא זה? כל החיים אותו תפריט. אבל אני לא אשכח את הסיפור הזה, רבותיי. זה סיפור שהאחי היה מספר אותו, אני זוכר שזה קרה. אישה אחת, לא ידעו איפה היא, כמה ימים לא יצאה מהבית. בסוף פרצו את הבית שלה, ומצאו את הבר מינן שהיא נפוחה, שכבר כמה ימים היא נפטרה, והשאירה פתק. מה הפתק שהיא השאירה? הרופא אמר לי לעשות דיאטה ולאכול רק כרוב, ונמאס לי לאכול כרוב, לכן שמתי קץ לחיי. אז אל תאכלי כרוב, תאכלי בטטה. היה פעם אצלנו ברחוב הרואה, ליד הבית של ההורים שלי, יותר למטה, רחוב הרואה, היה איתלי, זה היה קוראים לזה מעדני הפרה הצוחקת. ממש נפלא. אני מחפש עד היום את הפרה הצוחקת, לא מצאתי אותה. נראה לי שהיא צוחקת עלינו. תראה את המהבולים האלה. תראה מה הם עושים. כמה הם יכולים להתרוצץ בשביל לאכול, לחנות הזאת, ואת הדבר הזה, כל המוח שלך מסביב לאוכל. רבותיי, פיל באותו שנייה שהוא מוריד את הראש, הוא אוכל. חמור מוריד את הראש, אוכל. שור קונה הוא, חמור רבוס בעליו. מוריד, אוכל. כולם כך. שימו לב לאדם. הולך לקניות, חוזר. בסדר, לא נורא. אוקיי. כמה זמן לוקח לו להכין את האוכל שלו? לפעמים יש קטע שהוא מבשל שעות. יש אוכל שמתבשל 3-4 שעות. אוקיי. הוא תורח, אומר רבנו בחיי, 4 שעות הוא תורח כדי להכין את האוכל, ואוכל אותו 10 דקות. מה אתה אומר? זה לא מטורף. רבותיי, אנחנו היצור הכי מוזר עלי אדמות. ולא סתם אנחנו מוזרים. אנחנו מוזרים כדי שנתבונן על עצמנו ונראה שאנחנו לא בעלי חיים. שתבין שאתה מעל, שאתה מישהו גבוה. החיים שלך לא מסתכלים אכילה, שתייה, שינה, וזהו. זה רק משהו שיכול לתת לך כוח כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא. כדי לעשות עם הכוח הזה משהו. אוכל אמור להחזיק לך את הגוף. אמרתי לכם פעם מה אומר הבעל שם טוב הקדוש. על הפסוק. כאילו על הלחם לבדו יחיה האדם. כי על כל מוצא פי אדוני יחיה האדם. שואל הבעל שם טוב, אני לא מצליח להבין. איך יכול להיות? הרי האדם כולנו יודעים מורכב מגוף ונשמה. נכון? נשמה מן העליונים, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי אדם לנפש חיה, מנדה נפח מדינה נפח חלק אלוה ממעל, וגוף מן התחתונים. זה הקדוש ברוך הוא יצר אותנו. מהחול. עג עוגה. נו. יצירה כזאת של מופת, של תרכובת של אדם,
שמורכב משני דברים הופכים לחלוטין. גוף ונשמה. אשאל אתכם שאלה ידידיי, מי מניע את הגוף? הגוף מניע את עצמו? מי שמניע את הגוף זה הנשמה. בלי נשמה, גוף בלי נשמה, אתם יודעים מה זה שווה? חברה קדישה. מה שמחזיק את הגוף זה נשמה. ברגע שהנשמה חלילה עזבה, תראות. בן אדם הלך לישון שנת עולמים. נמצא שמי שמחיה את הגוף זה הנשמה. כלומר אומרת שאחד הדברים שהגוף, הנשמה דומה לקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא מחיה את העולם, אף הנשמה מחיה את הגוף. אוקיי? הגענו להבנה. כולם מסכימים. גוף, נשמה מחיה גוף. שואל הבעל שם טוב, תגיד לי, כשאדם אוכל, איך יכול להיות שאתה אוכל אוכל גשמי, לחם, בטטה, בצל, כרוב, טבחי אדמה, אני יודע, קולורבי, לא יודע, בשר, דגים, עופות, חלב, גבינות, ביצים. איך זה הדברים האלה שהם גשמים לחלוטין מחיים נשמה? הרי הנשמה קיבלה מזון, לא הגוף. כי מי שמחיה את הגוף זה הנשמה. מה הולך כאן? איך יכול להיות שהנשמה קיבלה מזון גשמי וזה מחיה אותה? אין לה שום קשר לגשמיות. שאלה פצצה. עונה הבעל שם טוב הקדוש, אחים יקרים, שימו לב ללשון הפסוק. כאילו על הלחם לבדו יחיה האדם. אומר הקדוש ברוך הוא בתורה, אם אתה תשאל אותי איך האדם חי? מלחם? איך יכול להיות? כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, אומר הבורא. מה, אתה חושב שמזה אתה חי? ממש לא. דרך אגב, אתם יודעים שהמדע אומר שמה שאדם צריך בשביל המזון שלו, זה בדיוק כמות שמכילה קופסת גפורים. שמעתם? קופסת גפורים. ואיזה פלא. המדע, לא, יש כאלה חושבים הפוך. המדע זכה לכוון את דברי חז"ל. יש כאלה אומרים, וואי, זה לא להאמין. זה מה שחז"ל אמרו, בואי נה. חז"ל ידעו מה שהמדע יודע. כעלה, מדע. המדע, הלוואי ידע מה שחז"ל ידעו, עוד 200 מיליון שנה שלא ידעו, פרומיל ממה שחז"ל ידעו. וכבר הוכחתי לכם, מיליון פעם, שמה שהמדע ידע, חז"ל ידעו אז בלי מכשירים, בלי כלום, היום הם נכים, הם צריכים כל מיני מכשירים. חז"ל בא שמואל, אומר לך כמה כוכבים יש במזל קימה? כמאה כוכבי. בדקו, בדקו שנים! עד שהגיעו לזה, בהתחלה צחקו על זה. איך שמואל יודע? בלי משקפיים היה שמואל אפילו. אתה מבין על מה אני מדבר? המדע רחר, המדע מאחר, המדע מפגר. הוא לא יודע כלום. אז מה? רבותיי, מה חז"ל אומרים? שיעורין, הגמרא מסכת סוכה, שיעורין, חציצין ומחיצין, הלכה למשה מסיני. מה זה שיעורין? כל השיעורים שבתורה, כזית, כביצה, ככותבת, עצם כסעורה, כלי בעלי בתים כרימונים, לא משנה, אני לא אכנס עכשיו לכל השיעורים שהגמרא הביאה, מקווה 40 סאה, כל זה הלכה למשה מסיני. מאיפה אתה יודע מקווה 40 סאה? כתוב בתורה? לא, הלכה למשה מסיני. לא, הלכה למשה מסיני. מקווה 40 סאה, חסר כפית אחת. פסול. הגמרא אומרת, מקווה 40 סאה, שירד אחד טבל בו. עלה מהמקווה, הראשון שטבל טהור, והשני שטבל טמא. למה? אחד אומר לי, מה, הוא טימא את המים. מים במקווה לא נטמאים, כל הטמאים בגלובוס, הכי טמאים, יעני... אתם יודעים מה? ראש עשית רחה נמצא בתוך המוח שלו. והוא טבל, עלה, המים לא נטמאים. מקווה לא יכול לטמא. מקווה הוא טהור וישאר טהור. אין דבר כזה. השטפנו כל הטמאים ומקווה ישאר טהור. אתם יודעים למה? כי מקווה שהיה בו 40 סאה מכוונות, מה זה מכוונות? מדויק. הראשון שטבל, שהוא עלה, נשאר לו מים על הגוף? חזרו מים מן המקווה. אין כאן כבר 40 סאה. הראשון טהור, השני טמא. אבל אם רגליו של הראשון נשארו במים, אז יש פה ניצוק חיבור? יאללה, גם השני טהור. טוב. יש מלא דינים בקטעים האלה, אבל מה שאני אומר זה ככה. רבותיי, צריכים לדעת ששיעורים זה מדאורייתא. כזית זה דאורייתא. כמה זה אכילה? כזית. למה כזית? אדם שאכל כזית חלב, חייב כרת. כזית חזיר, חייב מלכות. כזית דם, חייב כרת. מאיפה בא הכזית הזה? רבותיי, מי שיודע, כזית זה בדיוק מידת נפח.
במציאות של כזית זה מידת נפח, לא מידת משקל. כזית, רבותיי, זה בדיוק כמות של מכילה קופסת גפורים. עכשיו אתם מבינים למה? כי כזית זה מה שהגוף צריך. לא יותר. בזה זה נגמר. תורה. זה מה שהגוף צריך. יכולים לאכול קילו, והגוף לקח את זה, והכל זרק החוצה. תוכו אכל, קליפתו זרק. וואו. רבותיי, בא בעל שם טוב הקדוש ואומר, אם תבוא תשאל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איך גוף, איך נשמה רוחנית נהנית וסובעת ומתחזקת כתוצאה מאוכל גשמי? אומר הבעל שם טוב, זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא. כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם. מה דורי לחם? כי על כל מוצא פי אדוני יחיה האדם. מה זה מוצא פי השם? אומר הבעל שם טוב הקדוש, דע לך, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. איך ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו? מי יודע? עם איזה מכשירים הוא השתמש? הוא הביא את מעץ וסידר כבישים? לא! טרקטורים? לא! איך הוא ברא את העולם? בעשרה מאמרות נברא העולם. 10 אמירות. היי אור? מאמר. היי רקיע מתוך המים? מאמר. 10 מאמרות. בראשית גם זה מאמר. 10 אמירות נברא העולם. זהו זה. לא ישתמש לא בכלים ולא בכלול, ממירה ונברא. איי איי איי, אומר הבעל שם טוב הקדוש, האותיות הקדושות שבהם ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, נכנסו בכל פרט ופרט מפרטי הבריאה. באבן יש אותיות שמחיות את האבן. אותם אותיות שנברא בהם העולם. האותיות האלה זה חיות רוחנית. כן? באבן, אבן. בחול, חול. במים יש אותיות שנברא בהם העולם. זה מהווה ומחיה ומקיים אותם רגע רגע. מי אז בריאת העולם? אומר רבי השם טוב הקדוש, עכשיו אתה מבין, כשאתה אוכל לחם, מה יש בתוך הלחם? מה יש בתוך החיטה? אותיות שבהם נברא העולם. כאילו, על הלחם לבדו יחיה אדם, כי הכל מוצא פי השם. איזה מוצא פי השם? אותו מוצא פי השם שהוא הוציא מפיו בזמן בריאת העולם. בעשרה מאמרות נמצא בתוך האוכל שאתה אוכל, זה מחיה ומהווה אותך, כי הכל מוצא פי השם, יחיה אדם. עכשיו תבין לכם שמה ניזונת. אז אנחנו חושבים שאנחנו רואים דברים, ואנחנו רואים, אתה רואה גשמיות. אנחנו לא יודעים לראות קצת יותר, יותר לתוך, יותר לפנימיות, יותר למציאות העמוקה שמאחורי לכל דבר. אז אם אנחנו רוצים ברכה, אז אם אנחנו רוצים להתרחק מכללה, אז אם אנחנו רוצים חיים, למה? מה המטרה שעומדת מאחרי זה? צריכה להיות רק מטרה אחת. למענך אלוקים חיים. רבותיי, כי בלי זה, מה צורך יש בהם? לאכול ולישון, ובסוף למות במילא? מה יצא מכל זה? כשאני ממלא את החיים שלי ויוצק בתוכם תוכן רוחני, תוכן של מציאות של חיים אמיתיים, חיים שבאמת יש בשביל מה לישון ויש בשביל מה לקום, יש גם בשביל מה למות. כן. מי שמבין יודע שמוות זה משהו מוכרח. צריכים להיוולד, צריכים למות. זה מעבר. העולם הזה פרוסדור בפני העולם הבא, חייבים לעבור בפרוסדור הזה. זו מציאות. תחיית המתים, עוד עניין בפני עצמו. עולם הנשמות, עולם הבא, עוד עניין בפני עצמו. אבל! רבותיי, לחשוב שכאן המטרה. מבקש חיים בשביל חיים, סתם. זה ודאי שלא יכול להיות. אם אנחנו רבותיי חפצים בברכה, חפצים בחיים, מי האיש שחפץ חיים אוהב ימים לראות טוב? חפץ חיים בעולם הזה אוהב ימים לראות טוב לעולם הבא, זה ימים. וערכת ימים. לצורת לשונך מרע ושפתיך מדבר מרע, סור מרע ועשה טוב בקש שלום ורודפהו. לדעת שברגע שאני מתנהג נכון עם העולם הזה, לא לוקח את המתנה שהשם נתן לי פה ומדבר איתו לשון הרע, אלא לומד בו תורה, אלא עושה איתו חסד, אלא מחבר בין הבריאות ולא קורע בין הבריאות. תקשורת ולא תשקורת. תקשורת זה מלשון לקשר בין בני אדם. והתקשורת, רבותיי, זה הדבר הכי הכי מצחיק בעולם. זו מילה בדיוק הפוכה ממה שהם עושים. קוראים לזה תקשורת, ואין מישהו שמפלג וקורע את העם לחתיכות יותר מהם. לקחת ברכה ולהפוך אותה לקללה. תקשורת ולהפוך אותה לקרוע, קריעה. ניתוק. ניתוב, מה הם עושים?
לוקח את הברכה והופך אותה לקללה. הגמרא אומרת שבתפילתם של צדיקים יש לה כוח. למה? להפוך מידת הדין למידת הרחמים. תפילתם של צדיקים הופכת מידת הדין לרחמים, שנאמר, ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרה היא. שואלת הגמרא, מה זה ויעתר? איזה מין לשון זאת? ויתפלל, מה זה ויעתר? אומרת הגמרא, ויעתר מלשון עתר. עתר זה מי שלא יודע רחת. מה זה רחת? כלשון. היום כבר לא רואים כלשון. מי שזוכר אותנו שהיינו ילדים, מה אתם חושבים היה, כשאני הייתי ילד, היה מטטר חובות, מה היה מטטר כביש? קדחת, מטטר חובות, מטטרים את הכביש. מטטר חובות, מטטרים את הכביש. היה מסעית עם כזה מנוף שיקח מלמטה, היו ערבים למטה עם כלשונים, זורקים למסעית לתוכו. כלשון, אז ראינו כלשונים. היום אתה אומר למישהו כלשון? מה זה כלשון? הוא לא יודע מה אתה רוצה ממנו בכלל. הוא לא יודע מה זה כלשון. כלשון מהפך את התבועה. אומרים חז"ל, מה הרחת הזאת, מה העתר הזה? מהפך את התבועה, מה שלמטה למעלה ומה שלמעלה למטה, אף תפילתם של צדיקים מהפכת מידת מידת הדין למידת הרחמים, מידת אכזריות למידת רחמנות. וההפך, הרשעים הופכים מידת הדין, רחמים למידת הדין. הופכים מידת הדין למידת רחמים למידת הדין. וזה כשם הפסוק הגמרא מביאה אצל נוח, שמשתמשים שם בשם י' כ' ו' כ', ועל זה בא המבול. איך זה יכול להיות? ותראו פרשת שבוע שלנו. בהבאת ביקורים, שיהודים מביא ביקורים לירושלים, איזה ברכה. רבותיי, איזה ברכה, יהודי בא לירושלים עם ביקורים. אתם יודעים מה זה? 40 שנה הוא היה במדבר. 40 שנה הוא סבל כביכול במדבר. לא בית, לא חצר, לא דשא, לא קרמים, לא זיתים, כלום. מה שהוא ראה זה מן, בעירה של מרים, עמוד האש, עמוד ענן, ענני כבוד, פילי פלאות. ולימוד תורה. זהו! הם עברו תלאות 40 שנה במדבר. עם שלם 40 שנה במדבר, שבתוך 40 שנה מתו שמה 600,000 איש שהיו עם המרגלים, שבחו וכו'. חוץ מהאחרונים שבהם, 15,000 אחרונים ששם נמחל להם, ואז היה ט"ו באב. הם עברו תלאות, לא פשוט. תלאות עם קורח, עברו תלאות. בואי נו, מגיע לארץ ישראל, מחלקים את הארץ, הוא מקבל את חלקת אלוקים הקטנה, והיה כי תבוא אל הארץ, לא נצטוו ישראל להביא ביקורים עד שלא נכנסו לארץ. מה זה בצוות ביקורים? יורד לשדה ורואה תאנה שביקרה, תאנה, ראשונה יצאה לו, אתם יודעים איזה התרגשות? יו! הנה, בן אדם היה 40 שנה במדבר. פתאום יש לו שדה, הוא שתל וגדל לו, פתאום יצא לו תאנה, ביקרה, זית ביקר, שבעת המינים זה ביקורים. הוא הולך ומביא את זה לירושלים. זה בשבילך ריבונו של עולם. זה לא שלי, זה לא כוחי ועוצם ידי, זה אתה נתת לי. לא נתת לי חיים שאני אוכל, כדי שאשבח אותך. וואו, זה ברכה. אני לוקח את הברכה שנתת לי, ואני שם אותה, ומה אני עושה? אני הולך לירושלים, ושם את הפירות בתנה, ונותן את זה לכהן, ואני אומר לכהן, הגדתי היום לשם אלוהיך, כי באתי אל הארץ. אשר נשבע השם לאבותינו, ולקח הכהן התנה מידיך, והנה יכול לפני מזבח אדוני אלוהיך. ביקורים, וואו, מצווה אדירה. ומה כתוב שם בהמשך? השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל ואת האדמה אשר נתת לנו. תשמעו מה אומרים חז"ל, השקיפה. מה? השקיפה? אתה מסתכל על, אתה אומר לי מילה כזאת קשה שקוראים לה השקיפה? אומרים חז"ל, אין מילת השקיפה בתורה אלא לרעה. כל מקום שכתוב השקיפה נהנה אלא לרעה. שנאמר וישקף השם על פני סדום. אין השקפה אלא לרעה. איך פה כתבו השקיפה? זה מילה לא מתאימה. מי שלא יודע, רבותיי, בעם ישראל מאוד נזהרים בדיבור, בפרט בתורה. שימו לב, אני עכשיו יושב וכותב כתובה לחתן וכלה. בשלישי בשבת. שישה ימים, כן? לחודש אלול. שישה ימים, למה אמרתי? לחודש.
למה אתה לא אומר לירח? בתורה השתמשו בלשון ירח. ירח היתנים. למה לא כותבים בכתובה ירח? אומרים חז"ל, אסור לכתוב לשון ירח בכתובה. אתם יודעים למה? כי כתוב פשוט פסוק גרש ירחים. כתוב גרש ירחים, זה לשון גירושים. אל תזכיר בכתובה בשום פנים ואופן מילת ירח. חודש. שמעתם? תראו כמה אנחנו נזרים. פתאום פה, השקיפה. שוט שקיפה! זה בלגן. עבודו של עולם, בחילה. סתום דפה, אני יודע מה הוא כותב. למה כתב השקיפה? אומרים חז"ל, תראה כמה גדולה מצוות ביקורים שהיא הופכת מידת הדין למידת הרחמים. אף על פי שתמיד השקפה זה לרעה, פה השקפה היא לטובה. אתם מבינים מה אני אומר, רבותיי? אנחנו יכולים להפוך בראש השנה את הכללה לברכה. עכשיו, עכשיו, שבת הזאת פרשת כי תבוא אל הארץ. אנחנו נקרא שם 98 כללות. למה? חז"ל אומרים, קוראים את זה לפני ראש השנה משום תכלה שנה וקללותיה. אבל אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. אתה יודע למה קוראים 98 כללות? אח שלי, כי כל הכללות האלה יכולים להפך לברכה, לא חבל עליהם? תדע לך, יכול להיות בשמיים יש מלא כללות, אבל את כולם עם תפילה אחת אמיתית, עם הבאת ביקורים אמיתית, עם הכנעה, הכל שלך ריבונו של עולם, כי מידיך הכל ומידיך נתנו לך, תן לו משלו שאתה ושלך שלו, ריבונו של עולם, קודם שנוצרתי אני כדאי, ועכשיו שנוצרתי כאילו לא נוצרתי, והרי אני לפניך ככלי מלא בושה וכלימה, כך אנחנו נאמר בתפילת הנעילה בסוף, מי אני? מה חיי? לא מגיע לי כלום, כל מה שיש לי זה חסד, תודה! לא מגיע לי כלום! שבוע אמר לי הבן שלי רב שמואל, השם ישמור אותו, אמר יפה. והרב עלה לי חידוש, אמרתי לו, מה? הוא אומר, תראה, איך הסתיימה פרשת כי תצא? אה? פרשת עמלק, נכון? עמלק. ואיך מיד אחרי זה? והיה כי תבוא. למה נשמח? אה, נפלא. עמלק נשמח לפרשת ביקורים, כי מי שלא יודע להודות, ביקורים זה הודעה, זה עמלק. עמלק ראשי תיבות, מי שלא יודע, עמלק על מנת לקבל. תביא. יש עוד? תביא. מה אתה נותן? אנשים באים בראש השנה, אומר הזוהר הקדוש, באים בראש השנה, עם רשימה של מכולת. שומע? רוצה השנה קדמה בעבודה, שלי, של אשתי, רוצה אותו צמוד, להחליף את הבית, צריך וילה, אתה יודע, איזה פאצ'ו יפה. הוא בא עם רשימה. חיים של שלום, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של פרנסה טובה, חיים של חילות עצמות, חיים של שברו לך את העצמות, חיים של... אה! אבוק, מה אתה מבקש? אומר הזוהר הקדוש, אילן בני נשד את צבחין ככלבה. זאת אומרת, אנשים שצובחים כמו כלבים. הב! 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 תביא! רגע, ומה אתה נותן? מישהו פעם סיפר בדיחה שהייתי ילד, הוא אמר... שפעם פרסי הלך עשה שידוך עם עיראקי. זה נתן את הבן שלו, זה הביא את הבת שלו. אז העיראקי אומר, תשמע, יא חביבי, חתונה עליי, צילומים עליי, ירח דבש עליי. מה אתה נותן? אומר לפרסי, אני נותן לך קבלה. מה אתה נותן? קבלה הוא יביא לך, קדחת. מה אתה נותן? רבותיי, אני אומר, בראש השנה כשאני בא לקדוש ברוך הוא, אני צריך לבוא ככה. וכל שנה אני אומר את זה. תמיד שאני בא לפה להתפלל, צערי כבר שנה שנייה שאני לא זוכה, אני חושב על זה, אני מזדעזע. איך אני בראש השנה לא נמצא פה? קשה. קשה עם הקורונה הזאת, מה אני אגיד לכם? ממש קשה לי, התפילות פה בראש השנה זה ממש חסר לי. ואני אומר, פה כל שנה אני אומר להם את זה. ראש השנה, אתה בא לבקש? אתה יודע מה אתה צריך להגיד בראש השנה? אני אגיד לכם. אתה זוכר שנה שעברה? איך היית נראה? בתפילת הנעילה? איך היית נראה? פחד עפף אותך ואתה לא יודע, בואי נעכשיו החתימה. מי יודע מה? על מה חותמים שם? בראש העולם, אני רוצה לחיות! תשאיר אותי פה! מה צעקת? אתה עמדת וצעקת, קראתי בכל לב ענני אדוני חוקיך את צהרה. מה אמרת?
אני קורא עם כל הלב שלי. אני בא עם הלב, רבי שם, אני לא סתם מוציא מילים מהפה. ענני השם, תשמע בקולי, בבקשה, הפעם. אך הפעם הזה, אך הפעם הזה. תן חתימה טובה. חוקיך את צורה, אני מבטיח, אתה לא תכיר אותי. אתה לא תכיר אותי, אני אומר לך, צדיק יסוד עולם. תגיד את האמת, כמה זמן החזיק הצדיק יסוד בעניין הזה? כמה זמן? תגיד את האמת. כמה זמן עד שעף לנו הכל? מסתבר שהתרגלנו מהר מאוד. פתאום אתה בא בראש השנה עכשיו, וברוך השם, משתבח שמו לעד, יהיה רצון תמיד כך, חיים כולכם היום. שמעו את התפילה שלך שנה שעברה שצעקת, קראתי בכל לב. איך אתה צריך להגיע עכשיו בראש השנה? בונו של העולם, תודה. וואלה, נתת לי שנה, אמן לי, לא מגיע לי. על הפנים. תודה. תודה, רבונו של עולם. אני עשית מעשה שאני יודע איזה רחמים, כמה אתה טוב. תודה, ערך הפיים. תודה, השם. ולא לבוא עם רשימה של מקולת. אלא לבוא עם תודה והכנעה, ואחרי זה... כן, רבונו של עולם, אתה יודע, אבל... נכון, נתת לי שנה, ואתה יודע, צריך גם לחיות. אתה יכול לעזור עוד קצת, אתה יודע, אני מתבייש, אבל... אבוא כעני. אבוא כעני. חז"ל אומרים, מרן הרב עובדיה הביא את זה, איך אנחנו מתחילים בהתחלה בעשרת ימי תשובה? זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוקים חיים. אחרי כן, מי חמוך, לפני מחיי המתים, מי חמוך אב הרחמן, זוכר צורה בחיים לחיים. אחר כך, וכתוב לחיים טובים כל בני בריתך. שימו לב הפעם הרביעית, ובספר חיים, ברכה ושלום, ופרנסה טובה, וישועה ונחמה, וגזירות טובות, נזכר ונכתב. אנחנו, לפניך, אנחנו, כל חיי ישראל, חיים טובים שלום. זה רשימה של מכולת, מה נהיה? כרגע אמרת קטנות, מה נהיה עכשיו? אומר הרב, נפלא, דוד המלך ניגש לקדוש ברוך הוא ואומר לו כך. איך זה מתחיל? תביא רגע סידור בבקשה. יש פה סידור? שנייה אחת. אתה זוכר בתחילת הפסוק? זה לא טוב. תודה רבה. קרא לכם, תראו. דוד המלך ניגש לקדוש ברוך הוא ומבקש ממנו, בתחנונים ידבר רש. בונו של עולם, אני מבקש ממך שתמחה לי על העוונות שלי. איך הוא מבקש? שימו לב ללשון שלו. הוא אומר לקדוש ברוך הוא כך. נעילה, אני אקח שנייה אחת. שגיאות מי יבין? ריבונו של עולם, שגיאות מי יבין? בבקשה ממך, תמחל לי על השגיאות. שגיאות, מה, בן אדם? אני לא אומר לך. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, שבי כלך. יאללה, מחלתי. מנסתרות נקני. אתה יודע, יש גם דברים שאני לא זוכר כבר מה עשיתי. אמר לו, שבי כלך. גם מזדים חסוך עבדיך, גם על המזיד. אמר לו, שבי כלך. אל משלו בי אז אתם וניקיתי מפשע רב. בואו, מתחיל בקטנה, תראה לאן הגיע. איך זה? אומרת הגמרא, משל דוד למה הדבר דומה. היום זה לא מצוי בימינו, ברוך השם, שלא יימצא. אפס כי לא יהיה בך אביון. אפס כי לא יהיה בך אביון. אם אנחנו נרגיש אפס, לא יהיה בך אביון. אבל אם יהיה אפס, אם אתה תסתכל על כל עם כמו אפס, אז אוי ואבוי. פעם, אומרים חז"ל, פעם היה אביונים, ירחם השם, היו רבים ללחם. מי שם? יש את השירים העזים, השיר יענה הזו. מי שם? עוד פעם אני! בבקשה, תפתח, בבקשה! מה אתה רוצה? חתיכת לחם יבש. יאללה, קח, תעזוב אותי. איכשהו בא לסגור. הנה, אדוני, מה? ירד בגרון, אני אחנק, אפשר כוס תה? טוב, יאללה, קח כוס תה. אפשר גם זה? אפשר? שימו לב, והוא ככה כל רגע מביא לו עוד משהו. אומר זה ככה דוד המלך, כי אני שואל על פתח, אם יבוא מההתחלה, יעשה לו, אפשר לחיים וכוס תה ואבטיח ועגבנייה? בוא נעזר רשימה למכולת, עובי פתחה בעיטה, יזרוק אותו החוצה. אבל איך בא? אפשר? חתיכת לחיים יבש? מי לא ייתן לחיים יבש?
קוסטה, עגבנייה, מה זה יבש? משהו לשתות, להרטיב את הגרון, איזה קוסטה? כך, כך דוד. שגיאות מי יבין? יאללה, בסדר, שגיאות. מלסתרות נקני, גם זאת אומרת. יבי זדים חסוך עבדיך הריבונו שלו, מזיד. ונקראתי מפשע הרב, גם זה בא. ככה אנחנו מתחילים. זוכרנו לחיים, אין לחפץ בחיים. וכתוב לחיים טובים. כן? ספר חיים, ברכה ושלום, ברכה טובה, בשועה ונחמה. מה קרה? הלכתי לפי הסדר. כשאנחנו נלך לפי הסדר ולפי הספר, כשאנחנו נבין שראש השנה זה לא זמן שבאים עכשיו להגיש בקשות לכל מיני רצונות שלנו. בראש השנה אתם צריכים לבקש, זה הבקשות שלנו. ותמלוך אתה השם לבדיך. אתה יודע מה אני רוצה? מלכות השם. על מי? עליי קודם כל. עליי. שמי שימשול בי, אלוקים מושל באדם. אני רוצה שאתה תמשול בי, ריבונו של עולם. אצל העץ הרע נאמר והוא ימשול, ואצל האישה נאמר והוא ימשול בך. אצל העץ הרע נאמר, לפתח אתה תרובץ ואליך תשוקתו, ואתה תמשול בו. אתה תמשול בו, מתי? מתי שאתה תעשה את מה שהשם אמר ותלך עם התורה. אבל אני צריך לדעת איך זה עובד. כשאני אלך עם התורה, אז אני אמשול בו, אתה יודע למה? כי אלוקים מושל בי. אם השם מושל בי, ודאי שאני אמשול על היצרה. אני אתן לו בכלל הרגשה של, שיש לו בכלל איזה מנוע להניע אותי. צדיק חטא כללות בראש השנה, בתוך פרשת כתבו. לא סתם הם נכתבו. את כולם אנחנו יכולים להפוך לברכה. אני רוצה לומר לכם, אחים יקרים, אנחנו יכולים להפוך את הקורונה לברכה. אנחנו יכולים להפוך את כל הדברים הכי רעים. את הממשלה הזאת אפילו להפוך אותה לברכה. הכל שהשם רוצה, ברצות השם דרכי איש גם אויביו ישלים עמו. אתם יודעים מה זה? המדרש מספר. מה זה ברצות השם דרכי איש גם אויביו ישלים עמו? יש אחד אויב מושבע של האדם, אתם יודעים מה קוראים לו? נחש. זה הנחש הקדמוני, ועד היום הנחש הזה גם איתנו, אתה תשופן ראש והוא שפחה עקב. נחש. מי רוצה לפגוש נחש? אפילו בחלום לא רוצים לראות אותו. רחם השם שלא נראה אותו. והנחש הזה, רבותיי, אוהו, כמה בלגן הוא עושה בעולם. כמה בלגן הוא עושה בעולם. אתה תשופנו ראש והוא שפחה עקב. מלחמה היא קשת בין האדם לבין הנחש. מלחמה. אדם רואה נחש, מחפש תוריה, אני חייב להרוג אותו. רואה נה, זה טוב שבנחשים רצוץ את מוחו. ונחש שרואה אדם, אין לו עסק איתך יותר מדי. אתה בשבילו לא טרף, אתה גדול מדי. הוא רק מתגונן על החיים שלו. פחד ממך, אז הוא יכול להקיש. זהו זה. זה מה שיש בין האדם לבין הנחש. והנחש הזה, רבותיי, הוא כפוי טובה. הוא קיבל מהקדוש ברוך הוא כזה כוח גדול, שהוא היה הולך על רגליו והיה מדבר כאחד האדם, והשם קיצץ לו את הרגליים, כי הוא, עם אותו כוח שהשם נתן, הוא הלך ועשה כזה דבר נורא והיום ודיבר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא, בשביל זה יש לו קסקסים בגוף, בגלל שזה כמו מצורע שיש לו צרעת, כך כתוב במדרש, והלשון שלו זזה וחתוכה, חתך לו את הלשון. הנחש זה אויב מושפע של האדם. אומר המדרש, היה אדם אחד, תראה מה זה, ברצות השם דרכי יש גם אויבה, והנחש ישלים עמו. היה בן אדם אחד, היה לו נחש בבית, על עליית הגג, כל הזמן היה שם. אבל היה מזיק לאדם הזה, היה כמו חבר שלו. הוא למעלה, אני למטה. מה מפריעים אחד לשני? הוא מפריע לו, הוא לא מפריע לי. והנחש היה גר שם. יום אחד, רבותיי, בעל הבית הכין סעודה גדולה, מספר המדרש. היה לו פדיון הבן של הבן שלו, היה לו ברית מילה. הכין אוכל, מלא שולחנות ערוכים, והלך להתפלל. בינתיים, רבותיי, נכנס לו קונקורנט לנחש שלנו למעלה. בעוד נחש. ומה עשה? רב עם ההוא. הוא לא רצה לתת לו לרדת, אבל לא הצליח עליו, הוא היה גיבור. ירד למטה, והטיל ערש בכל האוכל. עכשיו מי שיבוא יוכל ימות. אתם יודעים מה עשה בנחש השני? אחרי שזה הנחש הרשע הזה הלך,
הנחש מלמעלה שהיה בעליית הגג, לקח את הזנב שלו מהמדרש, והתחיל לקחת את כל החול והרפש שיש בגג ושפך על כל האוכל, כדי שהאוכלים לא יאכלו וינזקו. שמעו מה שזה. בא בעל הבית, יא! מה קרה לו שם שהוא ככה זה? אנחנו חברים, למה עשה ככה? בדקו את האוכל ומצאו שכולו מלא ארס. אמר, תראה מה זה. אותו האיש אמר, ברצות אדוני דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. הנחש ישמור עליך. רבותיי, הכללה תהפך לך לברכה. זוהר הקדוש כמה פעמים מספר שהיה נחש הולך איתם ומלווה אותם לשמור אותם בדרך. רבי יעקב אבו חציר הפעם אמר לתלמיד שלו באמצע הלילה, אני צריך ספר פלוני. לך ביער הזה. גיהנם. היום בחושך אתה הולך ברחוב, אתה באמצע הלילה מרגיש לא נעים. אתם יודעים מה זה ללכת בג'ונגל? איפה אני אלך? הרב! לך! תביא לי את הספר, זה לחצות את הג'ונגל. יש שם דובים, אריות, נמרים. הרב! מה אתה רוצה לקבל את פניי? אתם יודעים מה זה לקבל פניי? פעם אחד הגיע לשבט של קניבלים. ראש השבט קיבל את פניו, ושאר השבט קיבלו את שאר חלקי גופו. מה אתה רוצה לקבל את פניי, כבוד הרב? מה אתה עושה לי? אמר לו, לך! כבר שלחתי לך שומר. רבי יעקב אומר, הוא יוצא. יוצא החוצה, הוא רואה לידו, איזה נחש, 10 צול. הוא הולך איתו כל הדרך. הוא עוצר, הוא עוצר. הוא הולך, הוא הולך. הוא השתבח שמולה, תראה איזה שומר. נחש, ממבה, לא, ממבה זה קטן. זה הלך לו פיתון הודי. זה כמו, נראה כמו צינור, צינור של הג'ורה. הוא הולך, הוא הולך, הוא עוצר, הוא עוצר. הגיע לבית, הוא המתין לו בחוץ ליד הדלת. לקח את הספר, הוא חוזר, הוא מסתובב, הולך איתו. הגיע הביתה, הביא לרבי יעקב אבו חציר את הספר, אומר לו, איך היה השומר ששלחתי לך, בסדר? אמרו לו, הרב, זה פילה פלאו. ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. צדיקים? צדיק מושל בבריאה של הקדוש ברוך הוא. צדיקים לא פחדו מחיות רעות. מישהו שמור וקדוש בברית, לא מפחד משום בעל חי שבעולם. שום דבר. מה אומרת, אין חיה רעה מושלת בגופו של אדם, אלא אם כן נדמה כבהמה שנאמר, נמשל, כבהמות נדמו. אם הוא נמשל, הבהמה משלה בו, הוא נדמה לה כבהמה. הוא מחק את השם הקדוש מהמצח שלו בגלל העבירות שלו. בעל חי מפחד מאדם. בגלל מה? בגלל הקדושה שבו. כשאדם מאבד את זה, אז הוא מאבד את זה. היה רבי רפאל אלקאווה, היה במרוקו. הוא פעם היה צריך ללכת בשיירה. אמר לבעל השיירה, שמעילי, פיהם דיבר שבדי ממינה ממין שקיר, אתה יכול להאמין להם? מילה אומר מילה, אין לו בעיה לשקיר. אמר לו, תשמע, אני בא איתכם בשיירה בתנאי, בשבת אנחנו שובתים. אבל איזה שבתים, שאנחנו הולכים במדבר, יש פה ליסטים, חיות רעות, שודדים. אנחנו חייבים להתקדם. אמר לו, תשמע, אני לא יכול, אני יהודי. מה יהודי? יהודי התבוא. אמר לו, אני אשלם לך עוד כסף. פי 2. נצצו לו עיניי. טוב, טוב, טייב, טייב. תביא. אמר לו, תזכור, אתה לא משקר. סו שקר. יום אחד היה לנו איזה חרבת אחד, איזה בן דוד כזה, בא לישיבה שלנו, הרכיב כיור במטבח. תגיד לבן שלך שישלם לי את כל הכסף. אני גם כן רחמן. חרם, אני בישיבה, מקום קדוש, אני שקר. אני מחר פה. ואלה בילדים שלי, באשתי. אני מקווה שהם מתו. אמח האסמו. מחר אני פה. עד היום לא הגיע מחר. אמח האסמו, לקח את כל הקמתי לשמול, תן לו. אומר לי, אבא, תן לו. אחר השם. פיהם דיבר שם ומינה ממין שקר. זה מקצוע אצלם שקר. מקצוע, ויחנן בקולו, והם יודעים, אלופים, ליש, ליש, ולא ילדים, אתה מין לו שקרן רמי, על אבו הוא כפה לתוך המוח שלו. טוב, עשה איתו הסכם, יצאו לדרך, הגיע יום שישי, עוד מעט שבת, אומר לו רבי יופי הנקאו על ראש השיירה, ראש הפעור, הלו, אויסה, אויסה, יאללה, שבת. תגיד לי, אינת מג'נון, אינת, אתה יודע מה הולך פה? אבל אמרתי לך מההתחלה, אין! אין? אין. לקח הרב את הדברים שלו, ירד מהגמל, הלך בפינה, פתח את התרמיל, פרס איזה סדין באמצע המדבר, אתם יודעים איזה דבר זה?
הוציא חלות, שם שמה, שם בקבוק יין, שם נרות. אבל מה אתה עושה? אינת משנון, אינת? אמר לו, משנון, אבוק. אמר לו, נראה לך, אני אוכל לשבת? אני פה. יאכלו אותך חיות רעות. אמר לו, יאכלו אותך לפני שיאכלו אותי, סע. אל תדאג, אני פה. כולם אמרו לו, לש, לא, חרם. הלך חרם, אבוק, לכו. אני פה. רבותיי, הרב הדליק נרות. התפלל מנחה. קבלת שבת, שר באמצע היער, בתי הזוג, אתה שומע לאחד. מי שר שמה, תגיד לי. אתה שומע עריות, נמרים, כלום. הרב ישב, עשה קידוש, אכל סעודת שבת, באמצע האוכל הוא שומע שהגה של אריה באריה ישב לידו. אחרי זה הוא ראה נחש בא, ישב משמאלו. הבין שאותם שלח הקדוש ברוך הוא לשמור עליו. שתיהם ישבו לידו כל השבת. מהאוכל שלו זרק לאריה, אמר לו, קח שיריים של הרבה. אריה היה מבסוט, מה יש להם אוכל טוב לדתיים האלה בשבת? חל! איזה אוכל, שתבח שמו. יצא שבת, הרב עשה הבדלה, התפלל הרבי עשה הבדלה, האריה מסמן לרב, תעלה לי על הגב. הנחש נכנס, זה נשמע לכם סיפור בדיוני, תקשיבו טוב, הנחש נכנס בפה של האריה, כמו מושכות, הרב יושב, החזיק בנחש, עושה די, ולקח אותו לעיר הגדולה. הגיע הרב עם האריה לפני השיירה, והם רואים אותו רוכב על האריה, והם מסכנים על איזה גמל. אומר להם הרב, כי עליכם, תראו, פג'ו. אריה! הוא מגיע לעיר, הוא יושב על האריה עם נחש בפה שלו, נחש אמיתי. הנחש יושב, תסתכלו פה, אני אוכל אתכם. מגיעים לעיר, סיפרו למלך, המלך אמר, אני חייב לראות את זה. המלך בא. אמר לו, יא ראיס, כבוד הרב, וואה, איזה רב קדוש, השתחווה לו. הרב ירד מהאריה, סימן לאריה ולנחש לחזור ליער. אמר להם, אני מזהיר אתכם, לא תזיקו אף אחד. הסתובבו, הלכו. רבי רפאל קאווה, רבותיי, עד היום במרוקו יש. המלך עשה את זה לאות ולזיכרון. יש מטבע עם הציור של רבי רפאל קאווה יושב על אריה ויש נחש בפיו. שתבינו. רבותיי צדיקים, העולם נברא בשבילם. הקדוש ברוך הוא ייקח את הקללה, שזה אריות, דובים, נמרים, זה יהיה ברכה שלך, זה ייקח אותך. זה יהיה למענך, לטובתך. מה רבי חנינא בן דוסא? שהיה מלומד בניסים? והיה נזהר כל כך בממון ובקדושה יתרה, אין דברים כאלה. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני. רבותיי, לשמוע את השמות של הצדיקים האלה זה להתעלף. להבין מה זה, זה אנשים שדבוקים בקדוש ברוך הוא בכל רמה, והם סגידים, אין טעויות. חנינא בן דוסא, הגמרא מספרת שהוא מצא, בקיצור אני מספר, הוא מצא תרנגולים, שני תרנגולים, היה להם סימן, סרט אדום על הצוואר, עשה מודעות, עשה זה, לא בא בעל הבית, שם אותם אצלו, הטילו ביצים, נולדו אפרוחים, גם את האפרוחים שמר לבעל הבית, נהיו עוד תרנגולים, כל הבית שלו התמלא תרנגולים. זאת אומרת לו, תשמע, יא חביבי, מה זה נהיה פה? מה זה, ויצ'ו? מה זה כל התרנגולים האלה? אתה מחכה להוא שיבוא? הוא יבוא עוד 200 שנה, תעשה לי פה לול מפה עד אוגנדה? מה עכשיו? הלך מחר אותם קנה עיזים, יותר זול. יותר יקר וקצת עיזים. אלה גם המליטו, המליטו, כל הבית שלו התמלא עיזים. יום אחד הוא שומע שהשכנים מרננים. העיזים של רבי חנינא בן דוסא גוזלים את השדות של השכנים. אמר רבי חנינא בן דוסא ככה, ריבונו של עולם, ככה מדברים עליי, אני לא נזהר בגזל. רבי חנינא בן דוסא, שאני לקחתי את התרנגולים וגידלתי אותם, ואז נהיה לי עדר של עיזים, ואני מאכיל אותם מכספי, ואומרים ככה, אם זה נכון, יאכלו דובים את העיזים, ואם זה לא נכון, כל עז תבוא ותביא את הדוב בקרניים שלה. אתם שמעתם פעם, עז מביא הדוב? אתה רוצה את הרב דוב? קח אותו. יש דבר כזה? כל עז בא עם דוב על הקרניים. הייתם דבר, איזה עז מריבה דוב? אתם השתגעתם? כשהקדוש ברוך הוא רוצה ידידי, הכל יכול להיות. ואחר כך פגש רבי חנינא בן דוסא את היהודי, אומר לו, וואלה, לפני שנים ישבתי פה, ושכחתי פה שתי תרנגולים. אומר לו, נעל אבוק, בוא, קח אותם. שיגעת אותי. קניתי להם בונזו, קניתי להם דוגלי. קח אותם, אין לי כסף כבר. הוא בא לראות את התרנגולים, אומר לו, מה, 20 שנה, מה, איפה התרנגולים? מה זה, בטח זה נהיה כבר בת יענה מאז. אמר לו, בוא, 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 בוא. מראה לו, דיר איזי, אומר לו, כך.
אמר לו, כבוד הרב, הכל בסדר איתך. אמר, אתך תרנגולים, תביא לי עיזים. אמר לו, אני אספר את כל הסיפור. היו תרנגולים, גדלו, היה ביצים, איזה, מכרתי, נהיה עיזים. יש לך מזל שלא קניתי לך סמיטרלה. קח אותם, קח. זה חוזר הביתה עם מלא עיזים, אותו מה זה, אומר לזה, תרנגולים שיעבדו לי. בוא נצא, אני צריך לשפוש דעוף. רק אצל דתיים יש דברים כאלה, רק אצל דתיים יכול להשכן לסיפורים. מי מחזיר דברים? לפני 20 שנה, בטח הוא התייאש. איך אנחנו עושים? אחרי 5 דקות. הוא התייאש בזמן. תראה את הסרט האדום, הסרט בוכה. אין צריך לכם דעות. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? רבותיי, הקללה הופכת לברכה. צריכים להבין, אם אנחנו נדע להשתמש עם הבריאה נכון, ישמח השם במעשיו.